מסתובבת לשמועה כי הברית החדשה מלמדת לכאורה אמונה בשלושה אלוהים. חשוב תחילה להבין שלא במקרה הדעה הקדומה הזאת קיימת. היא מבוססת על שטיפת מוח מכוונת שמקודמת כבר 2000 שנה, ומטרתה להציג את הברית החדשה באור שלילי. ראו לדוגמה את ההצהרה השקרית של הרב דניאל בלס באתר הידברות, שטוען שיהודים משיחיים לא מאמינים שאלוהים הוא אחד, אלא שלושה אלים. לפי אמונתם, בורא היקום כולו אינו אלא שלושה אלים. אז לא, אנחנו בשום אופן לא מאמינים בשלושה אלוהים. אלוהים הוא אחד, כדבריו של הנביא ישעיהו. כה אמר אדוני, מלך ישראל וגואלו, אדוני צבאות, אני ראשון ואני אחרון, ומבלעדיי אין אלוהים. הסוד שבמילה אדוני. קיימות 3 דרגות, וכל דרגה מתקיימת בזכות עצמה. אף על פי כן, הן אחד, והן מאוחדות באופן כזה שאינן יכולות להיות מופרדות זו מזו. אותו אחד קדוש ועתיק ימים מתגלה ב3 ראשים, הנכללים בראש אחד, והוא הראש הנעלה 3 פעמים. העתיק הקדוש מתואר כ3, ואף האורות האחרים, המואצלים ממקורו, נכללים ב3. הציטוט הזה נשמע לכם כמו משהו נוצרי? אז זהו, שלא. הציטוט הזה הגיע ישירות מספר המיסטיקה הרבני, הנחשב ביותר ביהדות. כן, כן, ישירות מספר הזוהר. אבל חכו, יש עוד. שמע ישראל, אדוני אלוהינו אדוני, אחד. שמתם לב שהשם של אלוהים מופיע 3 פעמים ברצף? ספר הזוהר מסביר כי הביטוי שמע ישראל, אדוני אלוהינו אדוני, אחד, הוא בעצם 3 שהם אחד. רק על ידי אמונה, בחזון של רוח הקודש, גם רז הכל פועל בדרך דומה. כי למרות שהכל הוא אחד, יש בו 3 יסודות, אש, אוויר ומים. למען האמת, ספר הזוהר היהודי מעמיק רבות בנושא אותו הוא מכנה הרז ד3, סוד ה3, אודות טבעו של האלוהים האחד בעל 3 הממדים. הזוהר מתייחס לאלוהים כאל 3 ראשים, 3 רוחות, 3 צורות התגלות, 3 שמות ו3 גוונים של פרשנות שמתארים את הטבע האלוהי. מעניין אם הרב דניאל בלס מתכוון להאשים את ספר הזוהר בתור ספר נוצרי מיסיונרי. אנחנו לא יכולים, וכנראה גם לא אמורים, להכניס את אלוהים למעבדה בניסיון להבין מי הוא או מה הוא בדיוק. הוא אמר בעבר, אהיה אשר אהיה. ודרך ישעיהו אמר, מחשבותיי לא מחשבותיכם. אם כבני אדם יכולנו להבין את אלוהים בצורה מושלמת בשכלנו האנושי, אז כנראה שלא הייתה לנו יראה כלפיו. לא היינו מסוגלים להריץ אלוהים שמוחנו היה מסוגל להכיל. בעוד לעולם לא נוכל להבין את אלוהים, בכל זאת ניתן למצוא רמזים רבים לאורך התנ"ך המעידים על מאפייניו. ראשית, אלוהים הוא לא חומרי, אלא מופשט. אבל הוא יכול כמובן לגלות את עצמו בצורה חומרית, אם זה בעמוד הענן ועמוד האש, אם זה במלאך אדוני, ואם זה בדמותו של המשיח. התנ"ך מתאר את אלוהים כיושב במרומים, ויחד עם זאת במשכן. במקביל, הוא ממלא את הנביאים ברוחו. תוך כדי, כבודו ממלא את היקום כולו. אתם רואים עד כמה מורכב אלוהים בצורות ובמקומות בהם הוא מתגלה? בישעיהו פרק מ"ח אלוהים אומר, קרבו אליי, שמעו זאת. לא מראש בסתר דיברתי, מעת היותה שם אני, ועתה אדוני אלוהים שלחני, ורוחו. אלוהים אומר שאדוני שלח אותו יחד עם רוחו? בראשית פרק א', ויאמר אלוהים, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו.
אלוהים מדבר על עצמו בלשון רבים? אפשר להמשיך ולבלות שעות ארוכות בציטוטים של פסוקים נוספים מרחבי התנ"ך, ממדרשי חז"ל וכמובן מהברית החדשה, המצביעים על כך שאלוהים אחד מגלה את עצמו בשלוש הוויות שונות. אבל כבר הבנתם את הרעיון. אלוהים, שאוהב את האנושות אותה ברא, גילה את עצמו אליה במספר רבדים. דרך אחת בה התגלה אלוהים אלינו, לה הקדשנו סרטון אחר בנושא, היא בדמותו של המשיח. הוא לקח על עצמו דמות בשר והפגין את אהבתו אלינו בכך שסבל יחד איתנו ולמעננו. הקריב את חייו על הצלב על מנת לקחת את החטאים שלנו על עצמו, ככה שלא נעבוד אותו עוד מתוך פחד של כפייה דתית, אלא כי אנחנו אסירי תודה על אהבתו ועל מה שהוא עשה עבורנו. Our ministry, One for Israel, is an initiative of native-born Israelis on the forefront of media and high-tech evangelism, boldly proclaiming salvation to Israel. Raising up leaders and equipping them with the tools they need to transform our communities. We also provide humanitarian aid to Holocaust survivors with the love of Yeshua. Join us as we share the gospel in Israel. Become one for Israel.